האיש האדום. כתבה ריקי זקן. ראיתי היום איש עם מעיל אדום, רץ לו בגשם הרחוב המה, בידו מטריה אדומה. ידו השנייה עמוסה, גורר האיש סק. וכן, זה נכון, סק בצבע אדום. עבר האיש. עם המעיל האדום, עם מטריה אדומה, גורר סק אדום. וחשבתי לי, בטח הוא רץ לביתו האדום, אשר בקצה הרחוב. סוגר מטריה אדומה, פושט מעיל אדום. פותח סק אדום ומוציא את כל בגדיו האדומים. מסדר בארונו האדום הקטן ליד שאר בגדיו האדומים, כמובן. אחר כך עוד ממשיך, מוציא ממתקים אדומים לחלק לכל הילדים. לובש לו פיג'מה אדומה, נכנס למיטתו החמה האדומה. ישן וחולם לו על שבילים אחרים. כמובן, אדומים. בא הגשם. כתבה ריקי זקן. הנה בא הגשם, יורד עלינו דקיק, רק שלא יפסיק. גשם טוב ממלא שלולית, גשום אצלכם, גשום אצלי. העננים הטובים והשלכת, כדאי לכם ללכת. לראות את השדות, שמחים, נוצצים. כי בא הגשם, רק שלא יפסיק. הגשם שר. כתבה ריקי זקן. טוב לי בחורף וטוב גם לך, בגד ארוך, קרבול בשמיכה. גשם שר יחד איתך, טיפותיו מיתרים פותחים קול וסוגרים. נחלשים, מתחזקים.
גשם שר איתך, בקולו רעמים, בעיניו נוצצים ברקים. טיפותיו מיתרים. טוב לי בחורף, וטוב גם לך. בגד ארוך, קרבול בשמיכה. הגשם שר, יחד איתך. חיפושית וצב בגשם, כתבה ריקי זקן. לפתע הגשם וחיפושית קטנה עוברת. קטנה, מסכנה, אויה, שכחה היא מדריה. במקרה עבר שם צב, מדריה תלויה לו על הגב, קורא לחיפושית שתצטרף אליו. תחת מדריה הצטופפו, התחבקו, סחו שיח קל, והגשם חדל. חורף בגן, כתבה ריקי זקן. החורף בא לגן, חורף מצוין. עצים משליחים מעלים. ועלי שלכת ברוח מתגלגלים. הרוח נהדרת, באה, לא עוצרת. עננים שמחים לגן באים. אומרים שלום לכל הילדים. חילזון וחיפושית, כתבה ריקי זקן. חילזון וחיפושית הכירו בין ברושים. הוא מתח משושיו, אמר שלום חיפושית, מה המצב? החיפושית נרגשת, כנפיים אדומות פורסת. נעים מאוד חילזון, אומרת. נחמד בין הברושים,
חילזון וחיפושית שם, מטיילים. דקרן שמש, אותה מובילה, תמיד אל קו, ההתחלה. טיול בשדה, כתבה ריקי זקן. בואו ואקח אתכם איתי עכשיו לטיול בשדה רחב. בשעת בוקר מוקדמת, עגלי טל עודם מנצנצים. עגלי טל, בין עלים, יהלומים שלי, קטנים. בואו, נתבונן בשמיים, נתפלל עוד למים, נתפעל ממראה עיניים. אם תסכימו ותבואו איתי לטיול בשדה רחב. הבטיחו שתשמרו על רקפת וקלנית. הבטיחו לשמור על פרחים מוגנים. אם תצעדו בשקט, תוכלו לשמוע אותם מנגנים. בואו עכשיו נצא לשדה רחב. ספרו לי על ריח צץ מתפזר אחרי הגשם. ספרו אתם מה הרגשתם, האם התרגשתם. ספרו האם לטייל בשדה אהבתם. האם הריח נעים? ספרו מה אתם מרגישים בפנים כאשר אתם יושבים מול הפרחים. וספרו לי רק בסוד, בלי שאף אחד ישמע. האם שמעתם את הפרחים לוחשים מה נשמע? עגלי טל עודם מנצנצים. עגלי טל בין עלים, יהלומים שלי, קטנים. גשם בשדה, כתבה ריקי זקן. גשם יורד על השדה, משקה כל זרע אשר באדמה מתחבא. חיכה הזרע לגשם שירד, שיבוא ויעודד. חיכה הזרע לגשם שיבוא לשיר בשדה. יטפטף לו באושר על פסגות העצים, יחדור עד עומקם של שורשים. ישמח עוברים ושבים בשדה.
מים משמיים, כתבה ריקי זקן. כך פתאום נפתחו ארובות השמיים, ירדו הרבה טיפות מים, ככה פתאום מן השמיים. טיפותיים משמיים, ומה קרה לנעליים? הן הפכו למגפיים. טיפותיים גולשות, טיפותיים מחליקות, בין עלי כותרת, בין צמרת, טיפותיים יורדות. טיפותיים על עלי חיים, מים ועוד מים, נפתחו ארובות השמיים. ככה פתאום הגשם בא לומר שלום. שיר הגשם, כתבה ריקי זקן. זה היה ממש כבר אמצע הלילה, נפלתי אל תוך שינה מתוקה, ופתאום הוא בא, דפק חזק, הוא דפק על החלונות, והרגשתי כאילו הבית רעד. הוא בא להעיר אותי, הוא צחק להתעורר, וקמתי מהר. ראיתי אורות בשמיים, יפים, אין כמותם. ראיתי גשם חזק, נפלו המון מים, מתוקים, אין כמותם. שרתי מהר את שיר הגשם, שלא ייגמר. כי חיכיתי, אמרתי, חיכיתי יום ועוד יום. שאלתי, נו, אולי היום? אמרו, אל תדאג, הוא יגיע, וזה יהיה במפתיע. ואני חיכיתי ללא הרף, אני שמח ושר מהר את שיר הגשם שלא ייגמר. אורות בשמיים, יפים, אין כמותם, נופלים המון מים, מתוקים, אין כמותם. ואני, שחיכיתי, thank you.